הדתית. אנחנו בואכה הרוב היהודי. למעשה הסיפור הבא שלנו מתייחס, כולם שומעים אותי? הסיפור הבא שלנו מתייחס אם דיברנו על הנצחת השואה אחרי מלחמת העולם השנייה, אחרי מלחמת העצמאות, אנחנו עכשיו נדבר קצת על דברים שקשורים למה שקורה ברוב היהודי באותם שנים, ולמעשה איך שאנשים ברוב היהודי תופסים את תפקידם, וגם אולי בכלל את תפקידם בעם היהודי ולא רק ביחס לשואה. אנחנו יודעים על כמה תפילות שנעשות בשנים הראשונות לשואה. גם הרב עוזיאל יוזם תפילות, במיוחד אחרי נפילת יוון. הרב עוזיאל שהיה ראשון לציון, לפני כן היה הרב של סלוניקי, וכשיוון נכבשת מבינים כבר שאיפה שהגרמנים מגיעים זה לא טוב ליהודים. לא מבינים עד כמה זה לא טוב ליהודים בהתחלה, אבל מבינים שזה לא טוב ליהודים. גם בימי כיפור וגם בתשעה באב נהגו לקיים תפילות לטובת אנשים שנמצאים במלחמה, כשבשנתיים הראשונות לשואה או שלוש שנים הראשונות לשואה אנחנו מדברים על תפילות למען יהודים שנמצאים בצרה. בכל זאת מלחמה זה לא דבר נעים להיות בו, ומבינים שהגרמנים כבר מבינים את השנאה הגרמנית ליהודים, אבל בגדר זה זה נמצא, זאת אומרת יהודים נמצאים במלחמה. אנחנו מדברים על שנים שבהם יהודים שנמצאים בפולין בין רוסיה לגרמניה, חלק מהיהודים בורחים לצד הגרמני של הגבול ומעדיפים את הצד הגרמני בגלל זיכרון מלחמת העולם הראשונה. אוקיי, לאנשים לוקח זמן להבין מה באמת קורה, ואם אנשים, חלק מהאנשים כבר שם לא מבינים מה קורה, מי שנמצא מחוץ, מי שנמצא מחוץ לאירופה גם ודאי לוקח לו זמן מה קורה, להבין מה קורה. כל הדברים האלה משתנים בבת אחת ב-1942, בסוף 1942, קורה אירוע מאוד מיוחד, אנחנו ניכנס לבית כנסת החורבה ונדבר עליו. זה בעצם הקישור העיקרי של הסיפור שלנו לרוב היהודי. אנחנו נכנסים עכשיו לבית כנסת החורבה. שלום. לפה. מה זה? לפה. אנחנו סבורים? לא, אנחנו עד 6 לסיורים של הרובע. מה זה? אנחנו עד 6 בסיורים של החברה לפיתוח הרובע. לי לא אמרו שום דבר. אז עד 6. עם מי אתה בקשר? דבר עם... דבר עם פיני. כן, עד 6. היו צריכים להגיד לך. אבל זה לא... זה קבוצות מאורגנות. אוקיי, בכנסת החורבה, כפי ששמו הרשמי היה עד קום המדינה, בית הכנסת בית יעקב. מה? זה לא שמו של המקום. בית יעקב. בית יעקב, נכון, בית יעקב שבחורבת יהודה החסיד. חורבת רבי יהודה החסיד היא השכונה שנמצאת מסביב לנו, שכונת האשכנזים שהייתה מסביב לנו. בית יעקב, השם התורם הראשי של המקום, ג'יימס יעקב רוטשילד, אבא של הברון הצרפתי הידוע אדמון רוטשילד. אז אנחנו מדברים פה על משהו שכבר, אבא של הנדיב הידוע תרם את הכסף שהיה חסר להשלמת המבנה, ולכן המקום נקרא על שמו בית יעקב. בית הכנסת הזה, ממש בקצרה, לא נצטרך להיכנס למקום, לפרטים, הוא בית הכנסת הראשי של הקהילה האשכנזית הלא חסידית בירושלים. גם חונה חלק מהתקופה כבית הכנסת הראשי של ירושלים. ולסביבו יש לנו כמה מוסדות, ישיבת עץ חיים שמוקמת פה, אנחנו עברנו דרך קמרון, שהוא השריד של מה שנשאר מישיבת עץ חיים ההיסטורית, ומאחוריי נמצא עוד בכסף בשם מנחם ציון, ששם היה הבייסדין של רבי שמואל מסלנט, ופה נמצא מרכז הקהילה. למה אני אומר את זה? בעצם זה קשור לסיפור שלנו עכשיו. ב-1942, סוף 1942, הסוכנות היהודית, שהיא הגוף הרשמי שמייצג את העם היהודי מבחינה מדינית, גוף שיש לו רשות וגם הכרה לייצג את העם היהודי, בעצם מפרסמת באופן כהודעה רשמית לראשונה שמה שמתחולל באירופה הוא רצח עם, השמדה של העם היהודי. כעמדה, לא אומרים את זה כדי לחשוף סוד, אתם אומרים את זה כדי להגיד עכשיו כולכם יודעים, צריך לעשות משהו בנושא הזה. אבל כן, היו אנשים שעוד יפו להתעלם מהעובדה הזאת עד אז. וממש באותו שבוע
הרבי מגור, שברח בתחילת המלחמה מוורשה. הרבי מגור היה דמות מאוד מאוד חשובה בוורשה, מנהיג, רוב חסידות גור היא סביב ורשה, מאות אלפי חסידים, לכן הוא דמות מאוד מאוד חשובה, והנאצים גם חיפשו אותו כשהם כובשים את ורשה, הוא היה ברשימת האנשים שצריך לעצור, לא רשימה רק של יהודים, רשימה של כל מי שהוא אזרח פולני בעל עמדה מנהיגותית, שכדאי לתפוס אותו לפני שהוא הצליח לחולל בעיות, מה שעושים בכל מקום שכובשים, לא רק, אופן, לא משהו שכוון דווקא נגד יהודים, אבל בוודאי זה שיהודי זה לא עוזר. הוא נאלץ לעבור ממקום מחבוא למקום מחבוא בוורשה, חלק ממשפחתו נתפסת ונספית שם, הוא בורח לכאן עם בנו, ממש בתחילת השואה, גם בגלל שהאיום עליו הוא איום אישי, ולא רק האיום שנמצא על העם היהודי, וגם העמדה שלו כמנהיג חשוב בעם היהודי, שחלק גדול מחסידיו כבר נמצאים בארץ. הרבי מגור עוד לפני פרוץ המלחמה, מעודד, הרבה לפני פרוץ המלחמה, מעודד את חסידיו לעזוב את פולין ולעלות ארצה כדי לברוח מאירופה. הם אנשים שמבינים הרבה לפני כן שטוב לא הולך להיות באירופה, גם לפני פרוץ המלחמה. מגיע לכאן, חי בארץ משך כמה שנים עד כה המדינה. בכל מקרה, 1942, לאחר בעצם ההודעה הרשמית שמה שמתחולל באירופה זה רצח עם. קודם הוא במחנה יהודה. כן. הוא בין אנשים שנפטרו במלחמה ולא היה מקום לקבור אותם. בניגוד לאנשים אחרים, אותו לא הזיזו. יש אנשים שנקברו בקבורה זמנית ליד בתים והזיזו אותם. גם בשכונת הוריי, בבית וגן, היו שני אנשים שנקברו באמצע רחוב הפסגה, רק אותם העבירו להר המנוחות. שם החליטו להשאיר אותו שם. רחוב יוסף מתתיהו, אני חושב. או סמוך. לא? מול הכניסה לשוק, עובדים לכיוון השוק. יוסף מתתיהו? יוסף מתתיהו. ספר נתיתיהו זה מול השוק, אז אני חושב שזה סמוך את שם. זוהר חמה, מאחורה, מאחורה. ספר נתיתיהו זה ליד זוהר חמה. אתה יודע איפה השכונת מחנה יהודה. אז כשאתה עומד ביציאה מהשוק ביפו, אני די בטוח שזה... זה מול, רחוב מול. אוקיי. אז זה רחוב הסמוך אז. ספר נתיתיהו זה רחוב הסמוך אז. בכל מקרה, לא חשוב. בכל מקרה, 1942, אנחנו מכנס כאן כ-400 רבנים לתפילה. רבנים ספרדים, אשכנזים, חסידים, ליטאים, ציונים, חרדים, אנשי אגודת ישראל שהוא מנהיג אגודת ישראל באותו זמן. המנהיג של אגודת ישראל בארץ ישראל, לא אזכיר את שמו, קצת לשון הרע, מסרב לקחת חלק בתפילה, למעשה אחד אחר כך נהיה ממייסדי העדה החרדית, מכיוון שהציונים הם חלק מהתפילה הזאת, הוא לא מוכן לקחת בזה חלק. נעשה פולמוס גדול, תהיה הרצאה בנושא הזה, אז אני אתעכב על הסוגיה. נעשה פולמוס הגדול סביב הנושא הזה. דאגו בתפילה לחלק תפקידים לרבנים שונים. הרב כהן, הרב של הרובע, קיבל חלק מהתפקיד, שאם רב אשכנזי אומר קדיש, אז רב ספרדי יפתח את ארון הקודש, אז רב חסידי יתקע בשופר. היה חשיבות לראות שזה כינוס של עם ישראל. כשהרבי מגור, וזאת התמונה שלו כאן, מאותו אירוע, מאותו יום, נושא נאום שמוצג בעיתונים, אני מצאתי לפחות 10 קטעי עיתון באתר של ספרייה הלאומית מאותו יום, מהעיתונים השמאלניים והעיתונים של חירות, וכולם מציינים. העיתון של חירות כתב את הכותרת, אנו מצפים את דבר הרבנים, שיסביר לנו איך אנחנו מעכלים את הבשורה הזאת שמגיעה מאירופה. ובנאום שלו, אחד מהמשפטים שלנו בנאום, הוא קורא לאומות העולם לנקוט עמדה מוסרית למען העם היהודי שנמק בשואה, כפי שנצטט זה נכון. ומה שמעניין לגבי הקריאה שלו לאומות העולם, זה שתאריך התפילה הזה הוא 29 לנובמבר 1942. והתפילה הזאת, היא נהנתה, מה שנקרא מוטב מאוחר מלעולם לא, בדיוק 5 שנים לפני הכרזת האומות המאוחדות. אני רק אסתכל על השלול שלנו, לראות אם יש לנו זמן גם לעלות למעלה, רק להרוויח את התצפית. לא, אני רוצה להספיק עוד כמה דברים. אנחנו, אל תצטרי קצת על המקום ולקשר לנושא הזה. בכנסת החובה, כמו שאמרתי, הוא מקום מאוד מאוד מרכזי ברוב היהודי של אז. הוא מהווה סמל מהבחינה הזאת, גם מבחינת הגובה שלו והנראות שלו, עובדה שהוא שולט על כל סביבותיו, וגם חלק מהסיבה שעבדאללה עטל, כחלק מהמצב לעקור מכאן את היהודים, דואג לפוצץ את בית הכנסת. נכנסים לפה חבלנים של הצבא הירדני, ולא תוך כדי קרב, בשלב שבו בכנסת החובה מפוצץ, יכולים לראות כאן את התמונה, התמונה הזאת צולמה על ידי חיילי צהל ב-67, כשהמקום הזה מפוצץ עוד לפני פינוי הרובע, אבל מגיני הרובע נמצאים במקום שבו נכנסנו לרובע היהודי, בבתי הכנסת הספרדים, צמוד לחומה.
המקום הזה בעצם לא זירת קרבות, אבל הוא דואג להשמיד את המקום כדרך לאותת למגיני הרובע מה מצפה להם ולאן, מה שנקרא, לאן הרוח נושבת, איפה שהבינו מה הם צריכים לעשות, וגם כסמל יהודי, סמל של נוכחות יהודית, עוד פעם, לא סתם הרבי מגור בוחר במקום כזה, סמל העם היהודי. אם נלך למלחמה אחרת, מלחמת העולם הראשונה, אז ותיקי הגדוד העברי במלחמת העולם הראשונה בוחרים בכנסת החורבה כמקום לשמור את דגל הגדוד שלהם. הם קיבלו רשות מהצבא הבריטי לקחת דגל אחד מהדגלים של הגדוד העברי, להעביר אותו למשמרת כאן ב-1925. והיה כאן לצד ארון הקודש דגל של הגדוד העברי. שימו לב שגם החברה החרדית והיישוב הישן קיבלו את הרעיון הזה, וגם אנשי הגדוד העברי ראו במקום הזה כמקום שלהם. מקום כלל ישראלי ולא מקום דתי בלבד. הדגל הזה, ככל שדעו לנו, הושמד יחד עם החורבה, אלא אם כן אחד מהחיילים הירדנים בזז אותו לפני כן, מה שאנחנו כרגע לא נדע. אפשר לקוות, לפני 5 שנים חייל אמריקאי יחזיר דגל שהוא בזז מחייל יפני במלחמת העולם השנייה, אז מי יודע, דברים כאלה יכולים לקרות, כנראה שלא. ככל שדעו לנו, הדגל הזה הושמד בשפה, לא יודע מה לא בערך, אבל אנחנו יודעים שהם בזזו את המקום. יש תמונות של חיילי גלון ירדני הולכים, מצטלמים ספרי תורה שהם בוזזים מארון הקודש. הם הסתובבו פה כמה דקות לפני כן. לאף אחד לא היה הרבה זמן לחשוב על מה שקורה כאן כשנסוגים מהמקום. יותר מזה, ככל שאני מכיר, יש עדות של אחד ממגיני הרובע חודשים לפני שהרובע נופל, שהוא עובר באחד מהשליחיות שלו במלחמה, עובר כאן ומתעד את המקום כעזובה מוחלטת. כבר לא מתפעלים פה הרבה שנים. מניין היה קשה לקבץ פה כבר שנים לפני כן, כבר בזמן השואה. הרב כהנה, שאני מיד אזכיר את שמו, שנמצא כאן, מארגן מנייני משמרות תפילה בבית כנסת החורבה. היה קשה וקשה יותר לארגן מניין. גם כולם הלכו לכותל, יש ממש פשקבילים של תעברו ותבלו שחרית כאן לפני שהם הולכים למוסף בכותל. לפחות שחרית תעשו בבית כנסת החורבה. גם יותר מזה, ערב נפילת הרוב היהודי יש גרים פה 1,800 תושבים פחות או יותר, על 30 בתי כנסת. כמה כבר צריך, כן? ומתוך ה-1,800 האלה, יתומים, אלמנות, תימנים, חסידים, פרדים, אני לא אומר את זה, אני אומר פשוט אנשים שאין להם מה לחפש כאן, פחות או יותר, יש לנו מעט, בסופו של דבר, הפוטנציאל לקיים פה מניין הולך ומצטמצם לאורך השנים. גם ישיבת עץ חיים מעבירה את המרכז שלה למחנה יהודה, וגם בית הכנסת המרכזי של ירושלים פתאום הופך להיות ישורון ברחוב קינג ג'ורג', גם מקבל ממד כמכנסת המרכזי של ירושלים לאורך השנים. סיפור אמיתי, אגב, הייתה יהודיה מיונג קונג שתרמה בצוואתה לבית הכנסת המרכזי של ירושלים בשנות ה-30, סוף שנות ה-30, והיה ויכוח בין אנשי שורון לאנשי חורבה מי בית הכנסת המרכזי או מי צריך לקבל את הכסף. ויכוח שלקח כמה שנים. מה? אני חושב שהם עשו חצי חצי בסוף, אני לא בטוח. אוקיי, אנחנו ממשיכים לאתר הבא. כמה משפחות תרמו את הכסף? כן, היו כמה משפחות שתרמו את הכסף, אבל ג'יימס רוטשילד היה הכי עשיר והכי חזק, אז הוא קיבל את השם. כן, לא עשו את זה. מה שמעניין, אגב, בכל ידיעות העיתוניות מלפני קום המדינה, העיתונים, כל העיתונים, גם דבר, גם הארץ, כותבים בכנסת החורבה. אף אחד לא קוראים לזה בית יעקב, למרות שהיה שלט רשמי וזה היה שמו של המקום, ובהודעות רשמיות זה בית יעקב, אבל סלנג. גוננים, כן. רגע אחד, אבל אני רוצה להצביע את זה שלו ורדיו גם נראה את שמו בהקשר של הסיור שלנו. אהלן. אז אני רק אזכיר את זה בקצרה ואנחנו נחזור חזרה לאתר ההנצחה. ממש מי שממשיך פה במעלה הרחוב מגיע לרחוב אורח חיים הקדוש, מגיע לחצר, לכן היום חצר היישוב הישן, רחוב אורח חיים הקדוש, היה הבית של רבי חיים בן עטר שכתב את פירוש אורח חיים הקדוש. הבית הזה בית שנמצא בידיים יהודיות מזה הרבה מאוד, מאות שנים. יש שם הר שחלב מתנובה.
ובבית הזה מ-1940 מתגורר הרב הגרשד כהנה, שהיה אב בית דין של ורשה, נשיא בית הדין הרבני של ורשה לצורך העניין, וברח מהשואה באותה תקופה שהרב מגור בורח, ממש באותם שבועות, לא באותה עונייה ולא באותה דרך, אבל שניהם נמלטים מאותה סיבה כמנהיגים יהודיים בוורשה. והגרשת כהנה כתנאי לזה שהוציאו אותו, מי שארגן את הבריחה שלו, אחד מהשמים שארגנו את הבריחה שלו, היה שמואל זלבי כהנה, שזך בעצמו, שחוץ מאותו מנהיג יהודי, הוא גם רצה להטיל את אבא שלו. כן, הרב כהנה הוא אבא של שזך. ולפי הסיפור של המשפחה, הרב כהנה מתנה את ההברכה שלו מוורשה בכך שימנו אותו, או לפחות ייתנו לו לגור ברובע היהודי. הוא אומר, אם אני נוטש את עמדתי כמנהיג כאן בוורשה, חייבת לתת איזושהי הצדקה, אז רק בשביל להגיע לרובע היהודי, אחרת אני לא מוכן לתת. בסופו של דבר הוא מקבל כתב מינוי מהרב חרל"פ בירושלים להיות רב הרובע היהודי. אני לא יודעת כמה תוקף או סמכויות היה לתפקיד הזה, אבל הוא בהחלט לוקח אחריות בכנסת החורבה לנסות לשקם. מה? מספיק שהרב חרל"פ חתם. כן, לא, ויש בזה הכרה, הוא מקבל מעמד כאן כרב הרובע. חשוב לציין, אם נדבר על נפילת, נפסיק לדבר על נפילת הרובע, יש בו משמעות... נדבר מיד על נפילת הרובע. הרב כהנה יושב בבית, בתוך אתר היישוב הישן, בתוך המוזיאון של היום. הבית שלו הוא בית שיחסית פונה אל כיוון הרובע הארמני. בבית שלו הייתה עמדה, אחת עמדות ההגנה על הרובע, עמדת כהנה. לפני שהבריטים נוטשים את המקום, הם מדי פעם נכנסים לעמדות כדי לעצור את המנגינים ולתפוס נשק. כשהם מגיעים אל הבית שלו ורואים את העמדה של ההגנה, ב-1947 הרב כהנה אומר שבעצם מדובר בתלמידי הישיבה שלו, וזאת הסיבה שהם נמצאים שם. הייתה לו ישיבה בבית, כן? הוא ניסה להקים ישיבה בבית שלו, אבל באותו שלב לא היו שם תלמידים, אבל הבריטים לא יכולים... הבריטים לא יכולים להתמודד כמובן עם טענה כזאת, ולכן הם מאפשרים לזה לקרות. דבר נוסף שהרב כהנה עושה כאן, אני אזכיר את זה ממש בקצרה ועוד ידברו על זה בהרצאה, תהיה הרצאה, אחת מההרצאות היום תדבר על הדמות שלו. הרב כהנה הוא אבי העגונות. כבר במלחמת העולם הראשונה, בסוף המלחמה, מאות אלפי חיילים יהודים שירתו בצבאות השונים, הרוסים, הגרמנים, האוסטרים, האוסטרו-הונגרים, מלחמת העולם הראשונה לפני 100 שנה, שירתו בצבא, ורבים מהם לא שבו, ורבים מהם נעלמו, והיה צורך להתיר את העגונות שלהם, של החיילים. והוא מקים בית דין מיוחד בוורשה ב-1919 להתרת עגונות המלחמה. את הניסיון שלו, שהוא הפך להיות המומחה לעניין עגונות, הוא מביא לכאן לרוב היהודי ומקים כאן בית דין לעגונות, זה הכינוי שלו גם, אחד הכינויים שלו זה אבי העגונות, ובעצם כבר תוך כדי המלחמה מייסד את השיטות ההלכתיות שבעזרתן ניתן, יוצר את התקדימים ואת הפסיקות שבעזרתן ניתן יהיה להתיר עגונות, וגם לאחר מותו ב-1952, כשאנשים עוסקים בהתרת עגונות השואה, המקרה האחרון שאני מכיר שהיה צורך להתיר עגונת שואה הוא מ-64, ונמשך כמה שנים הסיפור הזה. אישה בהולנד שבעלה הוכר כמת והתחתנה מחדש ב-64, בעלה לא רק שהוא היה מת, היה לו גם את השכל לבוא לבקר אותה בבית שלה באמצע הולנד. היא מצאה עצמה במבוכה, היא והילדים שלה היו קצת במבוכה בהקשר הזה. מצאו דרך להתיר אותם בסוף, אבל... מה? זה כבר לא עוזר, אתה יודע, הוא עוזר. הדרך שבה הרבנים בהולנד, הרב שלי הוא פשוט הולנדי וחקר את המקרה, הרבנים בהולנד סירבו להתיר אותה, היא הגיעה לכאן לרב... הרב הראשי שהיה אז... אונטרמן, הרב אונטרמן. והרב אונטרמן, היא שלחת לו מכתב מסבירת המקרה, כשהיא מגיעה לרב אונטרמן, ככה הסיפור אומר, הוא לא נותן לה לדבר. הוא אומר לה, אני בדקתי את המקרה שלך וגיליתי שבעלך היה כל כך עני שאין שום סיכוי שהטבעת כדי שתחליטה באמת שלו, ולכן הקידושין לא תקפים. הסיפור אומר שהיא רוצה להגיד לו, אני אולי רוצה, אתה אולי לא מכיר את כל הפרטים, אני פסקתי, תצאי מהחדר. זה נגמר הסיפור, אני לא רוצה לשמוע אותך. וזה נגמר העניין. כן, זה מה שנקרא, אל תדברי, אנחנו לא צריכים, יש לנו את הפסיקה והכל בסדר. הרב שלי כרב הולנדי עוסק בדברים האלה וחקר את הנושא הזה, אבל הדברים האלה נשענים על העבודה של הרב כהנה, שכבר נפטר בשלב הזה, אבל הוא בעצם שביסס את כל העניין. היה לו אפילו טלפון בבית כדי שאפשר לתפוס אותו בכל שעה לאתרת עגונות. המספר שלו היה 5387, מופיע על נייר המכתבים שלו, מכתבים כמה טלפונים בארץ. לא דבר נדיר, בטח לא ברוב היהודי. אז הבית שלו שם, בתוך אתר היישוב הישן, יש שם תמונה שלו עד היום לזכרו. גם ארגן פרובה, גם שותף לרבי מגור פה בתפילה.
הכירו כמה שנים עוד מוורשה. וקצת לפני שהבריטים עוזבים, כך אמרה לי הנכדה שלו שתבוא לכנס גם היום, הצבא אמר לו להתפנות, לא הצלחתי להבין אם זה הצבא הבריטי שאומר לו כדאי לך לעזוב פה עם כל הקרבות, או שזה הצבא שלנו שלא רוצה שיהיה פה בזמן הקרבות. בכל מקרה הוא עוזב את הרובע כשעוד ניתן לעזוב את הרובע. מי צריך מונית? לפני הנפילה, והוא לא נמצא כאן בחודשים האחרונים של הרובע היהודי. והוא חי באזור הטורים, שם צידור לו שם דירה, כמה שנים שהוא חי שם. זה הסיפור של הרב כהנא, אבי העגונות, ירחיבו עליו בהרצאות. ועוד שני סיפורים שאנחנו רוצים לעסוק בהם. יום ראשון, אנחנו ניפגש לפני עוד יום ראשון. כן? הסיפור עם הגג, כאילו, שלא היה גג והקיסר הגיע, אמרו לו... לא, תפארת ישראל. תפארת ישראל. רגע, אחד. את יכולה לדעוק שיפתחו פה? מה? זה אמור להיות פתוח פה. את יכולה לדעוק פה? כן, כן. שיפתחו פה? אוקיי, זה אמור להיות פתוח, אני יודע שיפתחו את זה? שאלה. כן. על הבפסת החורבה לפני 48, כן. על אחד הקירות היה לוח, כמו של לבלב, של משייש. יש לנו מצד, איך אפשר למצוא שרטוטים או משהו? אני אחפש. לראות על איזה קיר זה? אני אחפש. אני אחפש את זה. אני רוצה, אנחנו עוברים עכשיו ליד רחוב הקרדו שנבנה על ידי הרומאים כשהם בונים את העיר הזאת כעיר שלהם. ואנחנו מתקרבים קצת לשאלה שלא דיברתי על התאריך שבו אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים היום ב... רגע, תביכו אותי ג' טבת? לא, ד' ה' טבת, סליחה. ה' טבת. סליחה, אני לא עובד כל כך עם תאריכים עבריים. אנחנו נמצאים בעצם ערב עשרה בטבת שיחול בשבוע הבא ביום שלישי. צום עשרה בטבת. צום פחות מוכר כל כך, יש הרבה אנשים שלא מכירים אותו. ודאי מי שלא דתיים. ולמעשה היום שבו מתחיל המצור הבבלי על ירושלים, ומוכר כיום תחילת הצרות של העם היהודי. זאת אומרת, היו צרות לעם היהודי כבר קודם, אבל עדיין עם היהודי, עם ישראל ישב על אדמתו והיה קשור. מרגע שעם ישראל יוצא לגלות בפעם הראשונה, או בפעם השנייה, אם תרצו להחשיב את מצרים כגלות, מרגע שהוא יוצא לגלות בפעם הראשונה, למעשה מתחילות התלאות שלו, והיום הזה מוכר כיום קדיש על אנשים שאנחנו לא יודעים את תאריך נפילתם. תרצחם לא, אבל זה לא חייב להיות רק על המצוינים של שואה. אגב, יש שני תאריכים כאלה בלוח השנה. יש את עשרה בטבת, שהוא תאריך שבו אנחנו קובעים לומר קדיש אנשים שאנחנו לא יודעים מה התאריך הנכון לומר עליהם קדיש, ויש לנו זין באדר כדי אנשים שאנחנו לא יודעים איכן הם קבורים, כי משה אנחנו לא יודעים מקום קבורתו. זין באדר הוא גם יום ההילולה של החבר קדישה, משה אחר החבר קדישה שעושים בו סעודות. וזה חלק מהסיפור שלנו כאן, בעצם מתי אמור להיקבע יום השואה. אז בשנות ה-40 ממש לפני קום המדינה מתחיל הדיון על מתי צריך לקבוע את יום השואה, הרבה לפני קום המדינה, וזה בפקוע שנשאר אחד לאחר קום המדינה. עלו מספר הצעות. הצעה ראשונה, הצעה אחת שאנחנו נדון בה, זה עשרה בטבת. עוד פעם, כי זה יום הקדיש הכללי, הרבנות כבר קובעת, הרבנות הראשית, שקמה לפני קום המדינה, זכור לכם, הרבנות הראשית קמה לפני קום המדינה, והיא כבר קובעת לפני קום המדינה את הרעיון של יום הקדיש הכללי על הרוגי השואה בעשרה בטבת. הצעה נוספת ליום השואה זה תשעה באב. למה תשעה באב? יום פרוץ מלחמת העולם הראשונה. יום פרוץ מלחמת העולם הראשונה, ומלחמת העולם הראשונה זה תחילת הצרות שלנו באירופה. זאת אומרת, במלחמת העולם הראשונה מתחילה אנטישמיות נוראית, במלחמת העולם הראשונה, סביב מלחמת העולם הראשונה וקצת אחריה נרצחים יותר מ-150 אלף יהודים, פוגרום שאנחנו לא זוכרים אותו רק בגלל השואה, פשוט כי השואה קצת גימדה אותו, אז אנחנו לא כך זוכרים אותו, אבל הפרעות שהיו... הרוסים הלבנים. מה זה? הרוסים הלבנים. הרוסים הלבנים והרוסים השחורים ומחנו ופלטיורה וכולם, אבל לא רק. גם בגרמניה ב-1917
בשביל להרים את רוח העם, עוד לפני הנפילה, רק שתבינו שהם הכינו את השקר שלהם הרבה לפני סוף מלחמת העולם הראשונה, מתחילים מהלך שנקרא ספירת יהודי החזית. כל שבוע מפרסמים בעיתון בגרמניה כמה יהודים משרתים עכשיו בחזית בחפירות, והאם זה תואם את האחוז שלהם באוכלוסייה. זאת אומרת, האם האחוז שלהם באוכלוסייה, אנחנו רואים אותו גם בחפירות. כמובן שמתחילת המלחמה, אחוז היהודים שנמצאים בתפקידים קרביים בצבא הגרמני מלחמת העולם הראשונה היה פי 10 מהאחוז שלהם באוכלוסייה, כי היהודים היו פטריוטים לאלה ולאלה. כל כך פטריוטים שאחד מהקצינים של מלחמת העולם הראשונה, שהיה פטריוט גרמני ולא עזב את גרמניה עד השואה, וגם נכלא בדכאו בתחילת המלחמה, כי הוא כל הזמן פנה במכתבים לכל מיני אנשים בתביעה לקבל את הזכויות שלו כגיבור מלחמה, הוא היה גיבור מלחמה במלחמת העולם הראשונה, כולל פנייה לגרינג, שהיה חבר שלו במלחמת העולם הראשונה, קצת הביך אותם, שלחו אותו לדכאו, וב-1941 החיל המודיעין הגרמני מוציא אותו מדכאו, דואג לו לתהליך שיקום של 3-4 חודשים שהיו צריכים לשקם אותו, היה מאוד חולה כשיוצא משם, 4 חודשים רק עוסקים ברפואה שלו, מאמנים אותו בכל מיני דברים כמו רדיו, מורס, כתיבה בדיו סדרים ודברים שונים, ולאחר שנה מיום שחרורו מדכאו מגיע אחד הקצינים הבכירים, מספר לו למה באמת הם הוציאו אותו מדכאו, הם רוצים שהוא יעלה על מטוס ויקפוץ מהמטוס היכן שהוא באזור העיר חיפה, ואם הוא יוכל רק לדווח להם מדי פעם כמה חיילים בריטים יורדים דרומה ברכבות לכיוון מצרים, מידע שהם היו צריכים בקרבות שלהם בלוב. הוא היה קצין תותחנים, זה מידע שהוא יודע, זה דבר שהוכשר אליו מאוד בדבר הזה. הוא מסכים לצנוח בגרמניה, בין היתר בגלל שהם מחזיקים את אמא שלו, לא הייתה לו הרבה ברירות. הוא צונח בחיפה, קורא לו פאול פאקנהיים, רק לספר על סביר את הקשר בין, הגעתי לפטריוטים גרמנית, ורואה שהחיילים בריטים מחפשים אותו. האסדה הלשין עליו, האסדה לא ככה אהבו את הרעיון הזה, הם הלשינו עליו לבריטים, שצונח פה ברגל גרמני. הם רק שכחו לדבר שהוא היה יהודי, הם דיווחו, הם הלשינו לבריטים, הביאו מסר לבריטים שמדובר בגנרל אס אס בכיר. לקח לו שנתיים לצליח לשכנע אותם שהוא בכלל יהודי מגרמניה. ואם מדברים על הקשר בין גרמנים, יהודים, מלחמת העולם הראשונה ומלחמת העולם השנייה, אז יום תחילת הצרות שלנו שקשורות לשואה מתחילות כבר מלחמת העולם הראשונה. האנטישמיות הגרמנית הייתה מאוד גדולה כבר מלחמת העולם הראשונה, וגם הצרפתית. כן, צרפתים לא אהבו את הרעיון שיש להם קצינים יהודים למשל, ולכן תשעה באב הוא יום שנחשב טוב למלחמת ליום זיכרון ליהודי השואה, וגם חורבן בית שני ובית ראשון זה גם הולך טוב. שני הימים האלה אגב אני חושב שמאוד רלוונטיים, לדעתי יותר אפילו תשעה באב, לאור העובדה שבציבוריות הישראלית היום אנחנו מקיימים דיון על יום השואה שחי בכ"ז ניסן, ויותר ויותר אנשים מעלים את השאלה האם ביום שבו לא יהיו יותר עדים לספר על סיפורם, האם כ"ז בניסן יהיה יום רלוונטי. וכבר מדברים על זה כבר 5-6 שנים לפחות, כל שנה שאני שומע ברדיו ובעיתונות את השאלה, האם בעוד 20 שנה יציינו פה את יום השואה. אני מניח שכל עוד יהיו תקציבים ביד ושם כן יציינו באיזושהי דרך, אבל זה באמת שאלה שהולכת וגבירה. תשעה באב אגב הוא לא יום כל כך מוצלח, כי יש חופש בתי הספר, צריך את בתי הספר בסיפור הזה, קשה. גם יהודים, גם בוגרי החינוך הדתי שאני מדבר איתם ומדריך אותם היום, לא יודעים להסביר לי מה זה תשעה באב. הם לא כל כך מחוברים ליום הזה, אין להם שיעורים המחנכת שתסביר להם מה מדובר, ובית כנסת אנשים לא כל כך פנויים לספר להם באותו יום מה מדובר, שימו לב, אנחנו תלויים בתי הספר שלנו מאוד בדברים האלה. אבל אם באמת יתערער מעמדו של כ"ז ניסן, תעלה השאלה מה לעשות בהקשר הזה, ויש לנו אלטרנטיבות ראויות אני חושב, אם יעלה הצורך. ולגבי הסיפור הזה, בקשר לנצרות, אנחנו נמצאים פה ליד החומה הרחבה, חומה רחבה שבונה כנראה חזקיה כדי להתגונן בפני האשורים, אחר כך הופך להיות חלק ממערך הביצורים של העיר גם במצור הבבלי, כמו שהחומה קצת זזה מכאן בתקופה ההיא. אם מדברים על מלחמה ומוסריות, גם נושא שעולה בשואה, בחומה הזאת מוצאים שרידים לבתים שהיו קבורים מתחת לחומה, סיפור שמופיע גם בנבואת ישעיה שנוזף בחזקיה, שהוא כל כך מכור לנושא של מלחמה וניסיון להילחם, שהוא שוכח שהמוסר קצת יותר חשוב ולא צריך להרוס בתים של אנשים כדי לבנות חומות. סיפור בהקשר הזה. אז החומה הרחבה שנמצאת מתחתנו, אומרים שהיא בעיקר רחבה ולא כל כך גבוהה כי היא נהרסה. יש כאן תוכניות לניסיון לבנות איזשהו מיצג שיציין את הגובה האמיתי שלה, שאתם יכולים לראות אותו מולכם על הבית, גובה משוער של החומה. עדיין לא יעזור כי הרצפה הייתה למטה. כן, אבל לפחות יהיה איזושהי פרופורציות. כן. אנחנו חוזרים חזרה. אה,
של דפילת הרובע. הקישור שלנו מבחינתי לנושא, הסיבה שאני מחבר את זה בסיור, זה בעצם גם הנושא של תלאות העם היהודי, גם הנושא של פינוי והניסיון בעצם לדאוג שלא יהיו יהודים במרחב שנחשב בעיני האויב כירושלים, לא כך מחשיב את השכונות החדשות כחלק מירושלים. אם מישהו דן בשאלה הזאת מהי גבולות ירושלים, אז העיר העתיקה והקרבה לכותל המערבי הוא יותר חשוב. זה פועל? כן, ההבדל הוא רק בכתוביות, כן? כן, כתוביות, גיליתי את זה פה, כן, השפה, יש פה כפתורים בשפות שונות, אבל השפות זה רק לכתוביות. לא ל... ואם מדברים על זיכרון, אנחנו יכולים לראות פה בסרט מספר דמויות שכבר לא איתנו, רק אחד נשאר בחיים. מהדמויות שמופיעות פה בסרט, מה זה אחר? חטיבה בריגדיר לש, שמפקד החטיבה שנלחמה בירושלים היה בריטי. רוב הקצינים הבכירים היו בריטים. יותר מזה, אומרים שביחידת התותחנים שהייתה בירושלים, כל הקצינים היו בריטים, ולכן הייתה, הצ'יזבט בירושלים אמר שאין הפגזות בארבע. הקצינים עסוקים. כן, פור קלוקטי, אין הפגזות בארבע בירושלים. זו הייתה הבדיחה. עבדאללה טל, ככל שאני מבין את הדרך שבה ראו אותו, ההישג המבהיר שלו בירושלים, כאשר יש קרבות בנוטרדם, קצת אחר כך, בניסיון של ירדנים לעבור לעיר החדשה, והם נקלעים שם לצרות הירדנים, לא קוראים לעבדאללה טל לעזור להם. הוא לא בדיוק היה קצין, הם הבינו ש... למרות שלקח אנשים בני 90 לשבי כדי להגדיל את כמות השבויים, הם הבינו מה הוא עשה. בסופו של דבר, בזמן שביתת הנשק, עבדאללה טל מופנה לתפקד החטיבה, בשביתת הנשק בינו לבין משה דיין. זה היה לא נעים לבריטים שקצין בריטי יחתום הסכם שביתת הנשק עם הצבא ישראל, אז סילקו את הקצין הבריטי, הפכו את עבדאללה טל למפקד החטיבה, כי בסוף המלחמה הוא היחיד שהשיג פה משהו, אפילו שהוא לא היה קצין כזה טוב. וסוף הסיפור שלו שכמה שנים אחר כך הוא גולה למצרים בתור לאומן פלסטיני. המלכים בירדן לא אוהבים לאומנים, או כל אדם אחר שמעצבן אותם. זה הסיפור. בהקשר של נטישת הרובע, הוא מתגאה, כמו שאמרתי, הוא מתגאה בכך שהרובע היהודי, העיר הקדושה טוהרה מיהודים, ולראשונה מזה מאות שנים לא חיים פה יהודים. אנחנו נמצאים פה צמוד לקרדו. הקרדו זה הרחוב שהרומאים בונים, כחלק מהרעיון שלהם להקים פה עיר ללא יהודים. מי שמחזיר את היהודים זה רק הערבים. כאשר הערבים כובשים את העיר לידי הרומאים למעשה, הם מבטלים את החוק שאוסר על יהודים לגור כאן, ופתאום אנחנו רואים אחרי כמה אלפי שנים שכובש מוסלמי דווקא מתגאה בכך. 19 שנים כמעט ולא היו יהודים שנכנסו לתוך הרובע היהודי, למרות שעל פי הסכמי שביתת הנשק הכותל היה צריך להיות נגיש ליהודים. אני יודע על יהודייה אחת שנכנסה לכותל כשנה או שנתיים לפני מלחמת ששת הימים, קוראים לה דברה ליבשטט, היום דוקטור דברה ליבשטט, היא פרופסור, עוסקת בהכחשת שואה, אגב, קולגה של אמא שלי, מה זה? המשפט מפורסם, עשו סרט, דינייל, שחקנית יהודייה אגב גילמה אותה שם. היא הסתובבה כאן, אזרחית אמריקאית, היא באה לפה לעשות את שנה, את השנה האחרונה, שנה המצאית שלה בלימודי תואר ראשון עוד, גם חזרה לפה בדוקטורט, תואר ראשון בארצות הברית, עשתה פה חצי שנה סמסטר באוניברסיטה העברית, וכאזרחית אמריקאית חוצה את מעבר מנדלבאום, לא אמרה לאף אחד שהיא יהודייה, כך נקרא, בלונדינית וזה, הסתדרה כאמריקאית, וטיילה ברובע, הסיפור שהיא סיפרה לאמא שלי, היא טיילה ברובע, מדריך תיירים שלוקח אנשים ברחבי העתיקה, ומראה, "This is dead", ופה, ואנחנו רואים פה. ובסוף לקח אותם אל הכותל, כותל הדמעות, The Wailing Wall, כותל הדמעות, שככה מתייחסים לזה אז, וסיפר שכאן היו יהודים באים כל שנה לבכות על חורבן מקדשם, עד לפני 18 שנה שהם הפסיקו. היא אמרה שהוא לא אמר למה יהודים הפסיקו להגיע לכותל, אף אחד בקבוצה לא שאל מה קרה שהם נעלמו פתאום, ובזה נגמר העניין, זה סוג של הכחשה מסוים. והערבי הזה לא אמר להם את בורק, לא אמר להם שום דבר. זה לא הסוגיה, לא, בורק לא היה קיים אז. הסיפור לא היה נרטיב אז. אבל רק אמר שזה היה כותל, לא אמר שזה הכותל היהודי, אבל שכח אתם למה הם לא באים יותר. הסיפור זה מעניין שדווקא הם מומחית להכחשת שואה, וזה שנתקלת בסיפור הזה, ואמא שלי סיפרה לי, היא לא אמרה לאף אחד שהיא יהודייה, רק חיכתה לסיים את הסיור ולחזור חזרה לצד המערבי, ואמרה להם, הנה, יהודייה פה. לא נגמר טוב אם היא הייתה אומרת את זה, למרות הפספורט האמריקאי שלה. אז בהקשר של הסיפור, כמו שהיינו מרתף השואה גם, הסיפור הוא לא רק סיפור של מפלגה מסוימת בגרמניה שעושה מעשה מסוים מלחמה, אלא זה בהחלט הסיפור של העם היהודי ומה קורה כאן, וגם הרוח של גרמניה
משרה את אווירתה גם כאן, יש פה כמה סוכנים, חוץ מסוכן יהודי שמצליחים פה, גם סוכנים גרמנים צומחים פה. תנחו פה במלחמת העולם השנייה, תנחו פה שני סוכנים ערבים ושני סוכנים גרמנים במטרה להרעיל בארות של תל אביב, פרשייה אחרת, המופתי מעורב בזה גם, אנחנו רואים את ההשפעה שלהם גם על השפה שבה מבוחר מפקד הגדוד פה ברוב יהודי כשהוא מדבר על, על ההישג שלו כאן, ואתם רואים שכאן עוד פעם, ואנשים שנלחים על הבית שלהם ומגורשים מהבית שלהם והכאב הוא אותו כאב וזה חלק מהסיפור. אני מחבר את שני הסיפורים בגלל סיפור אחר. מי שנתן לי את ההשראה לסיור הזה זה מכתב, אני אקריא חלק קטן מאוד במכתב הזה. אני יוסל בן יוסל רקובר מטרנופול, מישהו שמע על המכתב הזה פעם? צוואה של יהודי חסיד גור בגטו ורשה, מחסידיו של הרבי מגור, חותר מגזע קדושים וצדיקים, הזכרנו את הרבי מגור פה בתפילה, כותב את השורות הללו שעה שגטו ורשה עומד בלהבות, והבית שבו אני נמצא עכשיו הוא מן האחרונים שהאש עדיין לא אחזה בהם. לא יארך הרבה זמן וגם הבית הזה בו אני נמצא יהפך, כמו כל הבתים שלנו בגטו, קבר למגינה ולדרים בו. על פי קרני השמש החודרות מבעד לאשנב הקטן של חדרי, בעדו ירינו במשך ימים ולילות אל השונא, מבחין אני כי ערב אתה דמדומי שקיעה. השמש ודאי אינה יודעת עד כמה לא אצטער ששוב לא הראינה. אני גאה על שיהודי הנני, הייתי בוש להשתייך לאותם עמים שהולידו וטיפחו את אותם הרשעים האחראים למעשים שנעשו בנו, עמים ברבים. אני מאמין כי להיות יהודי פירושו להיות לוחם, לשחות תמיד נגד הזרם האנושי, האחור והנפשע. היהודי גיבור הוא מעונה קדוש. אתם, השונאים אותנו, אומרים כי רעים אנו, לא כן. אנו עדינים וטובים מכם. הייתי רוצה לראות איך הייתם אתם נראים לא הייתם ממקומנו. אני מאושר להשתייך לאומלל מכל אומות עולם, לעם שתורתו מייצגת את הנעלה והיפה ביותר של כל החוקים ומוסרם. אני מאמין באל אלוקי ישראל, אף על פי שעשה הכל כדי שלא אמין בו. אני מאמין בחוקותיו, אפילו לא אוכל להצדיק את מעשיו. אני מרכין ראשי לפני גדולתו, אך לא אנשק את השבט בו הוא מייסרני. מכתב הולך וממשיך. במשך עשרות שנים, תיארו את המכתב הזה כמכתב של יהודים מגטו ורשה. עד שלוינס, בין הראשונים, לוינס יהודי מומחה לטקסטים, פנוח של טקסטים זה הדבר שהוא עושה, ולוינס כתב מאמר על, על הספר הזה, וכבר לוינס כותב את המשפט שהמכתב הזה אותנטי מכדי שהוא יוכל להיות אמיתי. זה כל כך מדויק, כל כך מתאר, כל כך מבין את מה שקורה, זה לא יכול להיות משם, הוא עוד לא ידע את התשובה. התשובה היא שהמכתב הזה, אגב, התברר שהוא פורסם כבר ב-46 בעיתון יידישי בארגנטינה, על ידי צבי קוליץ, שאחר כך גם היה מפיק סרטים ואיש עסקים ואח שלו היה רב של ירושלים. צבי קוליץ לא היה בשואה, כל משפחתו ברחה מפולין לפני כן. אח אחד שלו גם ברח לאנגליה והיה מפקד טייסת בחיל האוויר המלכותי הבריטי. כן, כן, אח אחד היה רב ירושלים, רב קוליץ. הרב קוליץ היה רב ירושלים, אח אחד נפל במלחמת העולם כטייס בריטי, נפל תרתי משמע, גם נעלם, לא יודעים מה קרה לו באמת. פשוט לא חזר מהקרב. אח נוסף זה האיש שכתב את הסיפור הזה, ועוד אח זה חיים קוליץ, ששמו רחוב ירושלים, שגם היה איש עסקים ירושלמי והכיר ירושלים, נכד של אותו חיים קוליץ נהרג במלחמת לבנון השנייה, הסיפור ממשיך. ואותו קוליץ שכתב את הסיפור הזה, צבי, אני חושב שזה צבי, גם היה יוצר מאוד מאוד מוכשר, גם יצר סרט ב-1951, שנקרא גבעה 24 אינה עונה. כותב את התסריט ומפיק אותה, ובסיפור הזה אנחנו רואים ארבעה יהודים שמספרים את הסיפור בדרך לקרב, נוסעים במסעית וכל אחד מספר את הסיפור שלו, איך הוא הגיע לאיפה שהוא הגיע לשרת באותה יחידה, הם בדרך לתפוס גבעה, היא גבעה 24, הסרט מתחיל בכך שמחפשים אותם בגבעה ולא מוצאים אותם, ואז חוזרים אחורה לנסיעה במסעית וכל אחד מספר את הסיפור שלו. אחד מהאנשים הוא תייר אמריקאי שמחליט לטייל בארץ, קונה ואוצ'רים לטיולים בארץ, ולא מצליח להגיע לעיר העתיקה כי כבר מתחילות המאורעות, עוד לא המלחמה, אבל המאורעות, ואף מורה דרך לא מוכן לקחת אותו לירושלים, ובסופו של דבר הוא מתנדב לצבא הישראלי כדי לפרוץ אל הרוב במלחמת העצמאות, כי הוא רוצה להגיע לירושלים כבר. אז זו הסיבה שהוא מגיע לרוב היהודי. ואז הסיפור ממשיך שהוא נפצע עם הפריצה של הפלמ"ח אל הרובע, הוא נפצע, מתעורר אחרי כמה שבועות בתוך מרתף של בית כנסת, מוקף בחולים וברופאים מנתחים ובאנשים, מנסה להבין מה קורה לו, וניגש אליו יהודי זקן מהרובע היהודי ומדבר איתו על מה שקורה. ובאיזשהו שלב, אותו חייל אמריקאי צעיר מתחיל, ששירת גם בצבא במלחמת העולם השנייה,
הם מתחיל בנאום על, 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 על אלוהים ואיפה אלוהים היה איתנו ולמה כל פעם, איפה היה איתנו בשואה ולמה כל פעם שאנחנו צריכים אותו הוא לא עוזר לנו. זה סצנה מאוד יפה באנגלית, בעיניי סצנה מאוד יפה, אני, טוב, זה סרט שאני מאוד אוהב, אבל אותו רב הולך, לוקח לו שתי דקות אגב להגיע לספר, לספר ולחזור, זה סצנה מאוד איטית, ומותח את הרמב״ם, מדבר על איגרת הרמב״ם, כל ה... חרב, כל הקדוש מחברו חרב וחרבו והחורבן שאוסף אותנו. והצעיר שואל את המבוגר, הצעיר האמריקאי החילוני שואל את המבוגר, איש היישוב הישן, למה אנחנו אלה שסופגים, למה אנחנו אלה שסופגים את כל האש, למה אנחנו אלה שסובלים הכי הרבה? ועונה לו הזקן, המאבק בין הטוב ורע הוא נצחי ולעולם לא נגמר, ואלה שנמצאים בקו החזית סופגים את מרבית האבדות. וזאת השאלה, וזה גם מה שהוא כותב במכתב, זאת אותו טקסט שהוא שם בדרך כלל, הוא גם שם חמש שנים קודם לכן במכתב הזה, המאבק שלנו הוא המאבק על המוסר, ולאן אתה משתייך. בהקשר הזה, אני רוצה, נוסיף עוד סיפור, זה עכשיו אנחנו קצת לסיכום, היה לי דוד, שני דודים ששירתו במלחמה, מלחמת העולם השנייה, דוד אחד שירת מלחמת העצמות, אבל שני דודים שירתו במלחמת העולם השנייה, אחים הגדולים של אמא שלי, שניהם למדו בישיבה בצ'כוסלובקיה, לפני פרוץ המלחמה, ובליל הבדולח, סבא שלי ממש באותו בוקר של אחרי ליל הבדולח בורח לשוויץ, עוצרים הרבה גברים בווינה באותה תקופה. סבתי ושתי דודות שלי נשארים שם עד אוקטובר 41, עד שהם מצליחים לקבל את האישורי כניסה שלהם לארצות הברית, ועוזבים ברכבת לארצות הברית, ואז גם סבא שלי עוזב. אבל שני הדודים של אמא שלי, שני האחים הגדולים של אמא שלי, כבר בליל הבדולח מקבלים מכתב מההורים, אתם לא חוזרים הביתה, אנחנו מתארגנים, אנחנו נפגשים עוד כמה שנים בארצות הברית. כל אחד מגיע בכוחות עצמו. רוב המשפחה כבר הייתה בארצות הברית, אז חוץ מסבא שלי שהיה האחרון מהאחים שלו שנשאר באירופה, אנחנו ניפגש שם, בהצלחה. אח אחד, דוד אחד שלי ממש חצה את אירופה, מגיע להולנד, השיג כרטיס לאונייה שיוצאת מהולנד, בשבת, הולך לרב, שואל אותו מה אני אמור לעשות עם הכרטיס, כרטיס בשבת, ורב שם, זה רב מקומי שתפס, אמר לו, טוב, תעשה מה שאתה רוצה, אני רק מציע דבר כזה, מישהו צריך להשתמש בכרטיס הזה היום, אתה או אני? מי עולה לאונייה? תחליט אתה. מי שאתה מחליט, עולה לאונייה הזאת. סמי כאן. עוד לא פרצה המלחמה בהולנד, אבל הבינו שלשם זה הולך. דוד שלי מגיע לארצות הברית, מתגייס לצבא אמריקאי, וכיליד וינה, ששפתו היא, שפת אם שלו היא גרמנית, מגויס לחיל המודיעין וחקירות שבויים בצבא הגרמני, בצבא האמריקאי, חוקר שבויים גרמני, בקו החזית. יש לו כמה סיפורים, הוא גם תחיל, פעם הצליח לתפוס לבד 10 חיילים גרמנים שהתחבאו באיזשהו מרתף, הוא הצליח לזהות אותם ולהוציא אותם ללא קרב ולעצור אותם. חלק מהטקטיקות שהוא למד בסקוטלנד יארד. ומכיוון שהוא היה איש חיל מודיעין, ובחיל מודיעין הוא גם ידע מה קורה באירופה עוד תוך כדי המלחמה. ואחד הימים במלחמה, זה היה יום שישי, מגיע אליו הקצין שלו, אומר לו, ווילי, אתה לא יכול להמשיך ככה, אתה לא אוכל בשר אף פעם, אתה תהיה חלש, אתה צריך להיות חזק, אתה צריך לאכול בשר. עכשיו, דוד שלי הקפיד לבדוק גם אם יש שומן חזיר במטבח, אם הוא יודע שאין שומן חזיר, הוא יודע שגם את תפוחי אדמה הוא יכול לאכול. אחרת גם את זה לא. חי, יש כמה שנים על תפוחי אדמה. והוא אמר, אני לא יכול, ואסור לי לאכול את הבשר הזה. וישב לידו חייל איטלקי, מוצא איטלקי קתולי, מי שמכיר יום שישי, אצל הקתולים אסור לאכול בשר, והוא אכל בשר, והוא אמר, הנה, אתה רואה, חבר שלך אסור לאכול בשר ביום שישי, והוא אוכל בשר בכל זאת. והחייל החבר, יפה והיה לא נעים להיות בתוך הסיטואציה, אומר, הקומר שלי יישאר לי, כי אני חייל. אז הקצין אמר, אתה רואה, ווילי, תפנה לקומר שלך ותבקש ממנו אישור גם. אז הוא אמר, זה רב, תפנה לרב שלך ותבקש ממנו אישור. אחרי שבוע חוזר הקצין, דוד שלי כמובן לא חשב לשלוח מכתב כזה לאף אחד, לא חשב לבקש אישור, חי 3 שנים לתפוחי אדמה, הצליח לסדר יופי. והוא בא, הקצין בא לזה, אמרו לו, ווילי, פנית לרב שלך? אמר, כן, פניתי לרב שלי. הוא החזיר לך תשובה? כן, הוא החזיר לי תשובה. מה הוא אמר? הוא אמר לקצין שלו, הוא אמר לי שהאחים שלי במחנות ישמחו לצלח את תפוחי אדמה. הקצין הסתובב, הבנתי, הם כבר ידעו, כיחידת מודיעין הם כבר ידעו מה מצפה להם בהמשך ומה הם הולכים למצוא באירופה כשהם מתקדמים שם. דוד שלי נפטר לפני מספר שנים, התמונה האחרונה שלו בבית חולים, שכחתי להביא אותה לצערי, התמונה האחרונה שלו בבית החולים זה שהוא שוכב במיטה, כבר מאוד מאוד חולה, ליד המיטה שלו מונח כובע הווטרנים, כובע ותיקי מלחמת העולם השנייה, קסקט כזה שזכאי לו כוותיק, כל אחד יכול לקנות את זה בחנות, אבל הוא באמת יכול להרשות לעצמו ללבוש את זה, והוא מניח תפילין, הבן שלו מניח לו תפילין בפעם האחרונה, וזה הסיפור שלו, הוא כל הזמן יגיע בשירות שלו בצבא, וגם בכלל שהוא נשאר דתי לאורך כל שנות המלחמה, שמר על כשרות והמשיך בכך, וחינך את הילדים שלו, רוב הילדים שלו דתיים, עוד בארצות הברית. כשהוא נפטר לפני 3 שנים, הוא קיבל לוויה צבאית, בית קברות יהודי, אבל הגיע צבא אמריקאי, מתח יריות, 21 יריות כבוד,
דגל אמריקאי, וכמובן העניקו למשפחה שוב מחדש את האותות הגבורה של מלחמת העולם השנייה. זה גם חלק מההשראה שלי לסיפור הזה, חלק מהקשר שלי ולמה אני עוסק בסיפורים האלה בכלל. רק להבין הסיפור, ההקשר של מה שאנחנו עושים פה, וזה גם סיור שאנחנו רוצים להמשיך לשווק, סיפור שאנחנו רוצים לספר פה בהקשר הזה שעשרה בטבת וגם אחרים, על הרצף שבו אנחנו נמצאים, בין ימי קדם ועשרה בטבת והצרות ותשעה באב והצרות של ימי קדם, לבין השואה והמשך הצרות שעדיין מתגברות עלינו. רק הבוקר צריכים לקבור תינוק בין ארבעה ימים. אבל אני חושב שהסיפור בהקשר של הרוב היהודי הוא סיפור שאומר, ועוד פעם השראה מגיעה מאותו סרט גבעה 24 אינה עונה, לגבי השאלה מה אנחנו עומדים פה. יש שאלה של גבורה, של ללכת להילחם ולתפוס שבויים ולהילחם גם כחייל, וזה לא הסיפור שדוד שלי בחר לספר, הסיפור שלו זה איך להישאר יהודי לאורך שנות המלחמה ומה שעבר עליו, וגם אחרי המלחמה, פרנסה באמריקה לא הייתה קלה, היה קשה לחיות. והסיפור הוא איך אנחנו מתנהגים. התחלנו במרתף השואה, דיברנו על הראיתי לכם את הספר המעשים הטובים, ספר ביקור חולים של אושפיצין אל מול שוונצים. השאלה היא לא האם אנחנו יכולים להילחם, או כוחנו, האם היה הכוח שלנו להילחם ב-1940, אם יכולנו לאסוף צבא או לא. אני חושב שהשאלות שמעלות כאן, וזה כן עולה יותר מהקשר של הרוב היהודי, יש שם עוד סיפורים שלא עסקנו בהם, זה איך אנחנו מגיבים. אדם שבורח מהשואה ומקים פה בית דין לאגונות, רב שבורח משהו מקים ומקדיש את שנות, היה אדם מאוד מבוגר כבר, מאוד מאוד מבוגר באותו שלב, והקדיש את כוחותיו לעזור לנשים שהן בצרה וצריך לחלץ אותם מהגינותם. הרב מגור שפועל פה גם לטובת הפליטים החסידים שלו וגם דואג להרים את רוח העם בתפילה כדי להתמודד עם הדבר הזה, סיפור שלא סיפרנו, אחר כך אולי נספר למי שספיק על דירת הסטודנטים, ב-1940 הוקם פה כפר סטודנטים ברובע היהודי, צמוד בית החולים משגב לדח דאז. יבנה. דירה של ברית יבנה, לא קשור לקיבוץ אגב. למרות שחלקם הלכו לקיבוץ יבנה אחר כך, אבל זה מקרי. ברית יוצאי יבנה, שלי יש קשר מאוד מאוד עדוק לסיפור הזה, ההורים שלי הכירו בארגון הזה. שנים אחר כך. ברית יבנה הקימו פה 1940, אחת מהסיבות להקמה היא שמגנס, נשיא האוניברסיטה, רוצה לדאוג לשני דברים. רוצה לדאוג לעניי הרובע היהודי, שמישהו שסטודנטים שיפלו פה, הוא דואג לכסף, למלגות בשבילם, הוא למעשה מפרנס אותם 7 שנים. שלושה מחזורים של הדירה התחלפו ביניהם, אבל 7 שנים, שהדירה הזאת פעילה, יש לי את הדוחות, כל הדוחות מכונסים אצלם, שלחו לו דוחות מפורטים ממה שהם עושים פה, וחלק מהאנשים שגרים בדירה הזאת הם או פליטי שואה, שממש ברחו מאירופה באותם שנים, או אנשים שבאו לכאן לפני השואה, אבל ההורים שלהם נתקו מההורים שלהם, נתקו גם מקור הפרנסה שלהם. סטודנטים שחיו פה על חשבון ההורים, ומכתבים יותר לא מגיעים יותר מאירופה, ומוצאים אצלם בעצם נטולי בית, נטולי כל דבר, וככה הוא דואג להם, מארגן אותם פה, שם את הדירה שלהם כאן. חלק מהלוחמים, אגב, שאתם ראיתם בסרטון, הם חניכי הגדנה שלהם. הסיבה שהם הפכו להיות לוחמים באצ"ל ובהגנה, וכי הסטודנטים האלה חינכו אותם להיות ציונים. לפחות על חלקם אנחנו יודעים, חלקם יעידים, חלק מהנורמה יעיד, תודה שזה נכון. אחד מאותם אנשים הוא פליט, גם פליט שואה, הזכרנו את הרב מגור שבורח משם, ואת שזח, ואת הרב כהנה, שהם פליט, בורחים מהשואה. פליט שואה נוסף שמגיע לכאן גם בורח תוך בתחילת השואה הוא יוסף דמאסט שמגיע לכאן, תחשבו על זה, הוא בורח מאירופה, לא יודע איך הוא הצליח להגיע לכאן, ודבר שהוא מחליט שהוא צריך לעשות משהו לטובת עם ישראל, אז הוא מצטרף על הדירה הזאת, ממש מחזור ראשון של הדירה, כי זה מה שצריך לעשות, לא נחים, צריך לעבוד, צריך להילחם, צריך ללמוד באוניברסיטה, הוא למד חקלאות, כתב את העבודת הגמר שלו על תפוחים, אתה לגדל תפוחים, מופיע באתר יזכור, מופיע חלק מהטקסטים שהוא כתב על הדברים שהוא עסק בהם. הוא מופיע באתר יזכור, יוסף דמאסט אחרי שהוא מסיים כאן, הוא מצטרף לעוד חבורה של אנשים שגם חלקם פליטי שואה, והוא מקים את, משתתף בהקמת כפר עציון. הבן שלו עדיין גר שם, הבן שלו עדיין שם, והוא משתתף עם מגנית כפר עציון, והוא נופל בין החיילים הנכונים שנופלים, אני חושב שהוא בין ה... האבא. כן, האבא. כן, כן, יוסף דמאסט שהיה פה, בדירה ברוב היהודי, עוד פעם פליט, תחשבו על פליט שואה, תחשבו היום אנשים משתחררים מהצבא, נתחיל שנה אחת לטייל בהודו כי קשה להם. תחשבו מה הוא בורח, אחר כך מתגייס לפה, 3 שנים חי פה, דואג לילדים כאן. ומצטרף אחר כך כפר ציון, כי שם המשימות לקחו אותנו, כי בעצם עוד פעם ההכרעה של איזה מין בן אדם אני רוצה להיות. והסיפור שאנחנו רוצים לספר סביב הסיפור הזה, זה חוזר אותנו חזרה למרתף השואה. מרתף השואה לא עוסק במה קרה באירופה, הוא עוסק בזיכרון שלנו ובאיך אנחנו עומדים מול הסיפור הזה,
ובאיזה אנשים אנחנו רוצים להיות, אני חושב שזה החיבור בין כל הנקודות, בין החיבור גם לרוב היהודי, ובעיניי יש פה אמירה מסוימת, לרוב היהודי יש, דרך הסיפורים אני אנסה לומר שלרוב היהודי וליישוב הישן, כמשהו שקצת איבדנו, יש אמירה מסוימת, היישוב החדש מנסה להציג את הגיבור, היישוב הישן מנסה להציג את האדם, ואת מה שיש לו לומר אל מול המוראות האלה, ולא איך הוא יכול להגיב לדברים האלה, מה שנקרא פחות מה לעשות ויותר איך להיות, וגם נקודה שאנחנו לפעמים שוכחים אותה, אנחנו תמיד דורשים מהפוליטיקאים ומנהיגים שלנו מה שיעשו משהו, אנחנו רוצים גם שהם יהיו משהו, גם תפילה, כעמדה מוסרית, אני לא מדברת פה עכשיו על השאלה אם תפילה עובדת או לא עובדת, אבל כעמדה מוסרית, כעמדה של מי אני רוצה להיות לפני שאני אגיד לכם איך אני אגיב, קצת יותר להיות רגשיים לצורך העניין, זה גם מאוד מאוד חשוב, וזה הסיפור שבעצם ניסיתי לספר פה לסיפור הזה. אני חושב שהמקום הראוי למרתף השעה היה צריך להיות בחדרון הזה כאן, אם הרוב היהודי הייתה בידיים בידינו, אני בטוח ששזח היה דואג שזה יהיה פה איפשהו, או בקרדו פה לידינו, שזה המקום הראוי, אם לא, אז מרתף השואה נמצא הכי קרוב לכך, אנחנו מקווים שבשנים הקרובות נוכל יותר לקדם ולפעול, לספר את הסיפור הזה, כעוד מקום שצריך לזכור ולראות, עוד פעם, יד ושם זה גם מקום מאוד מאוד חשוב, אגב מעניין, יד ושם זה יותר משרד החינוך, פה זה יותר משרד הדתות, עד היום המסלדים האלה קצת נזקים ביניהם, אבל גם כמקום שמתאר איזשהו מסר אחר, כשקצת לשבת ולחשוב על הדברים אחרת. זהו, זה הסיפור שרציתי לספר, אם יש שאלות או דברים, אני כמובן אשמח להרחיב. אלה החללי הרובע. אלה חללי הרובע, שאגב, דירת הסטודנטים של ברית יבני היה חדר המתים של הרובע עד לפילתו, שמצאו אותם בתוך אותה דירה, לא יכלו לקבור אותם, כי בעצם בנסיגת הרובע, אפילו לקבור, אם מדברים קצת על יחס הגרמנים ליהודים בשואה, אז גם פה לא נתנו להם, אפילו לא הסכימו שיפנו את הגופות מכאן, רק להבין עד כמה חיילים ישראלים בחזית מצרים, בכמה מקרים נקברו על ידי המצרים תוך ידי הקרבות, ואחרי מלחמת העצמאות, הרב גורן, בעזרת איזשהו קצין מצרי אלמוני בשם נאצר, נאצר היה פה ב-50 לאתר את הקברים, עזר לאתר כמה קברים, בין היתר הוא התיידד עם אחד הקצינים הישראלים, הוא היה חבר מאוד טוב שלו, מאוד אהבו אחד את השני, גם נאצר, ונאצר, לא חשוב, סיפור אחר כך, המצרים מאפשרים לקבור חיילים, הירדנים בגוש עציון גם מאפשרים פינוי של חיילים אחרי קום המדינה, כאן זה לא קורה. אני לא יודע למה, אבל כאן זה פשוט לא קורה. אבל כן קודם ארבעה אנשים, לא יודעים. ולא, יש את ארבעים ואחת בגלדת, זאת אומרת ארבעה. ואז הירדנים כן קורפים פה, אבל לא נותנים. לא נותנים בגלד, בגלד לא. יש כאלה שנהגו קצת לפני כן, ונקברים עוד בהר הזיתים, יש כאלה שנדברים על תיב, אז זה כבר... אתה מבין את הדברים? אני לא יודע, אני לא יודע לנת השאלה, כי אם בגוש עציון הם אישרו, אני לא יודע, בגוש עציון שהוא הצבא מצרי שם. הרב גורן אסף את אלו שנהרגו וגם מקבל אישור לבוא לשם. וגם בפלוג'ה, גם בפלוג'ה מקבל אישור, או מה זה אישור? אחרת הוא קבע בידינו, אבל הצבא המצרי בא לעזור לנו להבין איפה הם קבורים, אחרי פרוץ המלחמה, ופה זה לא עובד, אני לא יודע למה. אבל זה חלק מאותו סיפור של איזשהו משהו שמתחולל כאן. באמת שאלה, אם אישרו בגוש עציון, למה הם לא אישרו כאן? לא ברור. אנחנו חוזרים להרצאות, חלק מהנושאים שלא הרחבתי, חלק מהנושאים שלא הרחבתי עליהם, נרחיב עליהם בהרצאות, אנחנו נשמע ארבע הרצאות, אחת, הראשונה תעסוק בתפילה של הרבי מגור, ההרצאה השנייה תעסוק בהגרשת כהנה. עם צ'ילי. מה? עם צ'ילי, זה הרצאה הראשונה. כן, חיים שלם, כן. צ'ילי. הוא קצת מבוגר מכן שנשתמש בשם הכינוי שלו, כן. הרצאה השנייה, הוא חקר את זה, הוא כתב מאמר מאוד ארוך על התפילה של הרבי מגור. נתניה, צ'ילי הוא מוכר. צ'ילי, הוא היה באלומים, מה שרציתי לה. הוא חי בריאים באופרה. זה אופרה, כן. הרצאה השלישית תעסוק בזיכרון השואה, בלנדשפט זיכרון השואה, הרצאה של פרופסור ישראל רוזנסון, והרצאה הרביעית תעסוק בהגותו של שזח אל מול השואה, ואיך הגותו של שזח מעצב את מרתף השואה, ואיך מרתף השואה מעצב את הגותו של שזח. מתי נוקחים? כן. מה קוראים? ערבית? לא יודע מה? תכף. שם הזמן, כן.